כולל מאוד מיוחד. לומדים כאן את התורה באיכות גבוהה, עם תיקון המידות, מונים את האישיות של האדם. בשנים האחרונות גם זכיתי לשמש כרב קהילה, כמורה הוראה. המשרות האלה דורשות כמובן כוח תורני גדול וגם יחסי אנוש מאוד נכונים והתייחסות נכונה לכל אחד ואחד מהציבור. את הכוח הזה אני חושב שאני מקבל כאן בכולל, את ההשתלמות האיכותית בתורה וגם את המידות המתאימות, את היחסי אנוש שבונים את בונים אותי כאן ונותנים לי את הכוח להשפיע הלאה לציבור ולכל הסובבים. דוד המלך אומר, אחת שאלתי בית השם אותה אבקש. כשאני רוצה להיות בבית השם, אז זה השאלה וזה הבקשה. לא שאני שואל את זה בשביל מטרה, שיהיה לי כבוד גדול, שיהיה לי אחר כך מעריצים גדולים. אני שואל בית השם, שבתי בבית השם, וזאת הבקשה שלי. זה מה שכבוד הרב קופמן נותן לנו פה, לשבת בבית השם, לחזות בנועם השם, הנעימות שאנחנו רואים, הנעימות של התורה בכולל, הנעימות של השיעורים ושל השיחות, שנותנת לנו נעימות בחיי היום יום, והדרכה איך לחיות בבית עם הילדים. ברוך השם, זה אנחנו זוכים, וזה היה בזכות העזרה שלכם. אחת שאלתי בית השם, אותה אבקש, היא השאלה, היא הבקשה. הקדוש ברוך הוא ייתן לנו תמיד, סייעתא דשמיא והצלחה, ושנזכה לראות ביאת משיח צדקנו במהרה בימינו אמן. מדובר כאן בכולל מיוחד, כולל של אברכים תלמידי חכמים מופלגים, בני עלייה, שכל אברך הוא יהלום, כל אברך הוא פנינה מיוחדת, אברכים עם מידות טובות, עם נעימות אנושית, עם אצילות, ועם זאת אברכים מוכשרים וחכמים, שעדים לגדולות הם יגיעו רחוק. אחד אחד אפשר לראות פה את האברכים ולהתפעל. מעל הכל זה המנהיג שלנו, מורה דרכנו, הראש כולל, הגאון רב משה קויפמן שליטה, שהוא אדם נעלה, אדם נערץ, מחבר ספרים, מחובב מאוד על ידי גדולי ישראל. אנחנו יודעים את זה ושומעים איך שגדולי ישראל מעריצים ומחזיקים ממנו כאישיות רבת מעלה. זכינו להיות בכולל בראשות הרב משה קופמן שליטה, שאנחנו זוכים מתחילת היום בלימוד החפץ חיים, לשמור על הפה במשך כל היום, אחר כך לימוד העיון עם כתיבת סיכומים, חידושי תורה, אחרי זה סדר ב' וסוף היום לימוד המוסר עם שיחות מדי שבועיים שהראש כולל מדריך אותנו, כל אורחות החיים שלנו הוא בונה אותנו בהשקפה, בהסתכלות על כל דבר בחיים בצורה נכונה. אשרינו שזכינו ואשרי כל העוזרים והמסייעים למקום קדוש זה. פן רב ישראל אל יהיה אל הכולל, ברוך הוא בכל פה שלום. אומן. אתה חושב שבה רואי חד מתעל. שדוביב. ברוך הבא אצלוך. אומן. Rambat Sloch. Oh, mais. La communauté française en Israël est en pleine expansion et cette communauté a naturellement besoin de cadres comme toute communauté. Nous avons la chance en Israël d'avoir le Rav Kaufman, qui lui est un homme qui se donne corps et âme pour cette communauté, tant pour ses conseils d'éducation et autres. Et il a même, il y a quelques années, fondé un kollel ici à Herzliya, dont je suis moi-même le Rosh Kollel, un kollel qui a un grand impact sur toute la communauté française d'Herzliya. Le kollel d'Herzliya fondé par Rav Kaufman suit exactement le même programme d'études que son collègue à Bnei Brak, et Rav Kaufman aussi dispense des cours et des sikhot. Aidez son action. Shalom aleichem, ha'atum, mekopet, mes amis,
Denis et d'autres endroits de Paris. Je salue et je vous souhaite une bonne réussite à vous tous. Je vous dis que depuis Baruch Hashem, bientôt 10 ans que nous, ici, nous sommes installés à Aix-les-Lys, à Putoir. On a commencé un grand travail et depuis le début, on a eu le mérite de que c'est Rav Moshe Kaufman Shlita qui dirige et qui nous donne des conseils très très précieux. Depuis, on a fait beaucoup d'activités. Depuis bientôt Cannes, nous sommes les 4e année, on a monté cette synagogue avec un collège, avec un collège la nuit, un collège le jour, avec un big vergole, une très très grande réussite. Je voulais préciser que Baruch Hashem, grâce à ses conseils précieux, est tellement profond que parfois il nous a donné le rapproché Kaufman. Parfois je ne comprenais pas. C'était pour moi, parfois j'ai dû comprendre la direction qu'il a pris, mais c'est qu'après quelques années que j'ai compris la profondeur infinie de ses conseils et de ses réflexions. Alors Hachem nous a donné beaucoup de siyata d'Shemaya, on voit des réussites, des réussites, et ça a grandi Hachem, la communauté, ça a grandi la Torah, le travail qu'on fait avec les femmes, avec les enfants, avec les jeunes, avec les adolescents, à travers l'infini. Et bon, de mieux en mieux, j'ai pas cru de voir comment ça s'améliore et comment ça avance. Voilà, et je crois profondément c'est à cause du travail et de ces conseils tellement précieux dans le marché que nous donne la force de continuer. Je demande à tout le monde, de mes amis qui me connaissent et ceux qui ne me connaissent pas, d'aider et donner la force pour continuer à faire son travail exceptionnel en Israël et en France. Et voilà, Bezrat Hashem, j'espère nous retrouver tous à la terre d'Israël. On se trouve ici ensemble. Et bientôt, pourquoi pas, chez nous, Baruch Haba, bienvenue. Nous sommes là pour vous accueillir. Baruchim Tehiyu, et Bezrat Hashem, toujours dans la joie et une bonne santé. Amen. Yeah.